חיית הקשרים של נערה הם על הגבול עם ירדן. הירמוך עובר פה למטה. פה קצת דיור לפי הצבע. חרים, מערכת חרים של נעריים, לזה אולי שנה מהצד השני, כל הסיפור של פנחס רוטנברג, תחילת השימוש בחשמל, כמו שבתל אביב חיפה זה עד שנות ה-20, 24-5, התחילו דיזלים וכל מיני, אבל 29, 27, אז התחילו להקים את הפרויקט פה, עד 32, והצליחו במפל הידרו-אלקטרי שנמצא בחלק הדרומי יותר, עוצרם 3 קילומטרים. תראו את עם ישראל, מהילדים הקטנים, במבוגרים, בהם יורדות את שפע המים.